עצוב רגע. התחלת התורה, אנוכי השם אלוקיך. מה זה אלוקיך? מה זה המשפט הזה? פירוש מנהיגך. שאני מנהיג אותך. שידע שהשם יתברך. הוא המנהיגו בכל דבר. ואין שום מקרה בעולם. המושג מקרה מחקנו. זה המלאק. אם תלכו עם מקרי, זה שורש כל החטאים. רצה לומר שאין הזדמנות דבר מעצמו שלא בהשגחת השם יתברך וסדרו שסידר. ודבר זה הוא שורש כל התורה כולה. וכשמגיע לאמונה זו הברורה, שוב אין צריך יותר. כשבן אדם מגיע להבנה הזו, לאמונה הברורה הזו, שאין שום מקרה בעולם, אין הזדמנות של דבר מעצמו שלא בהשגחת השם יתברך וסדרו שסידר, שוב אין צריך יותר.